עכשיו אנחנו רוצים לעבור לשימון ריקלין בבלפור. שימון, אתה שומע אותנו? אהלן, שומע אותך. תודה רבה, הלל. תודה רבה לכם שם באולפן. אנחנו כאן עם ריקלין משוטט בדרכים, והפעם אנחנו נמצאים ליד בית ראש הממשלה. כאשר איתן, נדמה לי, איתן זליגר, ערב טוב. נדמה לי שיש פעם יותר מפגינים מהימין מאשר מהשמאל. כן, פחות יותר מספרים, הימין קצת במספרים קטנים יותר גבוה, אבל קודם כל זה כדי פעם ראשונה שיש פה איזה שוויון מסוים. תראה, כשאתה מגיע לפה יש שלושה דברים שעולה לך. רגע שנייה, אני שומע את עצמי פעמיים, אם אפשר להפסיק את האקו, אני מודה, יודע לכם. כן, סליחה. יש שלושה דברים. אחד, יש פה אנרגיה של דמוקרטיה. ימין, שמאל, מרחק בטוח, כמו שצריך, בעיניי כמו שצריך. שתיים, מדינה לא במחאה. יש פה 20 איש פה, 50 איש פה. זה לא מדינה במחאה, זה מדינה בקשקוש. המדינה עכשיו בטלוויזיה, רואה טלוויזיה. זה מה איפה שם המדינה נמצאת. והדבר השלישי, הכל טוב, רק שלא ייגמר באלימות פה, הערב. כן, איתן, אני שום מבקש, אני שומע את עצמי פי 3, פי 4. אם אפשר להוריד את זה, חברים. אז אני אדבר במקומך. תדבר. הבא שאני שומע גם אותך. תגיד לי, איתן, אתה ראית את מה שקרה עם המנורה, אני רוצה לשאול אותך דווקא. נציג הציונות הדתית היותר מתון, איך אתה הרגשת? תראה, אני עזוב... נו, מה יהיה? עזוב את הנושא של המנורה היא אקט מאוד חשוב, והסלחנות כלפי המנורה, היא לא הייתה צריכה להיות התקפה מימין. הייתי מצפה דווקא מאנשי כחול לבן, דווקא מאנשי יש עתיד, דווקא מאנשי מרץ שהם ימחו נגד המנורה. הימין שהוא מוכן נגד המנורה זה נראה כאילו בפוזיציה, אבל מי שצריך להיות, זה כל מי שציוני, זה הפוזיציה שלו, מי שמבזה את סמל הציונות, וזה לא משנה לזה סביבה, הוא צריך להיות בפוזיציה. עוד דבר אחרון, ההפגנה פה, שאנחנו רואים אותה פה, ההפגנה של השמאל, היא לא נגד נתניהו, היא גם נגד נתניהו, היא לא פחות נגד בני גנץ. צריך לזכור, מי שמפסיד פה את הקולות, אני לא שומע את השם שלו. זה לא משנה. אני רואה פה שלטים של גרמניה, אני לא רואה. זה נכון, אבל השמונה מנדטים שהוא מקבל בסקרים, וזה מה שהוא שווה היום, זה בגלל החבר'ה האלה, שלא ייתנו לו להתרומם על הראש. לכן, מי שצריך לדאוג פה, זה יותר בני גנץ. מאשר נתניהו. נתניהו, הבייס שלו פה, נמצא פה, הוא רגוע. מי שההפגנה הזאת היא נגד בני גנץ, הוא לא יודע את זה, הוא אולי יודע את זה, הוא לא יודע את זה, הציבור לא מספיק מבין את זה, זה הפגנה נגד בני גנץ. אתה יודע מה, אז בוא נשאל את חבר הכנסת שלמה קרעי, ברוך הבא, תודה רבה שהצטרפת אלינו. ערב טוב. האם ההפגנה הזאת היא באמת למען העצמאים, למען בעלי העסקים, או שיש לה נושא אחר בעיניך? ממש לא. העצמאים ובעלי העסקים והמובטלים שהפגינו במקומות אחרים בארץ, וראינו גם את השלטים, אתה יודע, אתה קורא מה כתוב על השלט ואתה מבין מי זה המפגין. כשהעצמאים והמובטלים הפגינו, הממשלה וראש הממשלה היו מאוד קשובים, הביאו תוכנית מקיפה לוועדת הכספים של הכנסת, ואנחנו ביום שני הקרוב, אחרי עשרות שעות של דיונים, הולכים לאשר אותה בקריאה שנייה ושלישית. תוכנית שנותנת באמת מטריה רחבת היקף. סליחה, פשוט הם מעבירים את זה, אני לא חזור. וואלה, זה פשוט בדיחה. אני לא, אתה לא רוצה לפגוע במשטרה, אני עוד יכול לשבת במקומות לא נעימים, אבל אפשר להגיד שזה דוגמה למשטרת ישראל. זה כתוב שם ביבי לכלא, לא יזכו, אני מקווה. כן, חבר הכנסת קרעי, סליחה, תמשיך. כן, הממשלה באמת הביאה, ראש הממשלה ושר האוצר הביאו תוכנית רחבת היקף, מטריה כזאת שמכסה לשנה שלמה את העצמאים ואת המובטלים, תוכנית באמת שעלותה עשרות מיליארדים, ואנחנו הוספנו ומוסיפים כל הזמן עוד ועוד דברים. אז מה הם רוצים? מה הם רוצים? קודם כל אני אגיד לך מה אתה יודע, מה תגיד, מה אתם רוצים? שני דברים חשובים, למשל מובטלים עם משפחות מתחת לגיל 28, הוספנו להם 20% בדמי האבטלה כדי שיוכלו לחיות יותר טוב. מי מתי זה? מרגע שהחוק יאושר עכשיו ב-20 ביום שני הקרוב. אוקיי, אותו דבר גם לגבי, אתה יכול להבטיח את זה שזה יום שני הקרוב? כי היום שני הקרוב הזה, אני כעצמאי שומע כבר שבועיים. לא, לא, התוכנית הזאת ממש חדשה, היא תוכנית חדשה שהגיעה, ישבנו עליה השבוע, כל השבוע, יום ראשון ממשיכים, ויום שני... מה הדבר השני? הדבר השני, כאלו שלא הצליחו למכור את הדירה הראשונה שלהם, נתנו להם פטור, הצעת החוק שלי עברה בקריאה שנייה ושלישית, נתנו להם פטור ממס רכישה ומס שבח לעוד 7 חודשים קדימה, בגלל התקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה. מס הרכישה על דירות עומד לרדת באופן כללי, כי שר האוצר התחיל את זה? אני שמעתי את השמועה הזו, יש הדירות למשקיעים צריך לציין. כן, כן, שמעתי את השמועה הזו, אני חושב שיש דעות לכאן ולכאן, האם הצעד הזה נכון או לא. אני מניח שאנחנו עוד נשב על המדוכה, לא בטוח שזה הדבר שבאמת יוחלט בסופו של דבר. עכשיו נעבור למה שאנחנו... תגיד לי, זהו, תגיד לי, מה הם רוצים האנשים האלה? הם האנרכיסטים, אנרכיסטים שרוכבים על גלי המשבר, על המשבר העולמי שאנחנו ניצבים בפתחו, רוכבים על הגל הזה, באים מסכנים את בריאותם, את בריאות הציבור והכל, כדי להפיל את נתניהו, מה שהם לא הצליחו בשלוש מערכות בחירות
בקלפי. אזרחי ישראל באים פעם אחר פעם וכל פעם מוכיחים שאין להם עניין עם האנרכיסטים האלה, רוצים את ראש הממשלה נתניהו לעוד שנים ארוכות, וזה מה שיקרה בעזרת השם. אלו שנמצאים כאן מסכנים את בריאות הציבור. אני לא חושב שבדמוקרטיה, אני שומע את שרי כחול לבן שאומרים כל הזכויות אפשר להגביל אותם, זכות חופש העיסוק וחופש התנועה, אבל הפגנה לא. מה, הפגנה דוחה פיקוח נפש? פיקוח נפש לא דוחה זכות להפגנה? אני לא מבין את זה. אמרת שאזרחי ישראל הלכו 3 פעמים לבחירות. אנחנו הולכים בנובמבר לפעם רביעית? כמו שזה נראה עם ההתנהגות של כחול לבן אתמול במליאה, כשמפרים ברגל גסה. אתה מצביע מחר בבוקר על הקדמת הבחירות? לא צריך להצביע על הקדמת הבחירות. נכון. תוך חודש, אם כחול לבן לא מתעשתים, הולכים לבחירות באופן אוטומטי. לא, אני רוצה לשאול דווקא על הליכוד. אני רוצה דווקא בתור חבר כנסת שאני מעריך. אתמול הייתה הצבעה בעיניי, כאילו שולית, אבל חוק שהוא חשוב. חוק שבעצם אומר שגבר לא יכול להחליט על הנטייה שלו. כי אם גבר אומר שהוא רוצה להתלבט, הוא רוצה לקבל עזרה, אותם אנרכיסטים, בעיניי, אותם אנשים שרוצים להרוס את המשפחה היהודית, אם ילד בן 9 רוצה לשנות את מינו, זה מותר לו. אם גבר רוצה לקבל עזרה, זה לא רק טיפול להמרה, הוא רוצה לקבל עזרה פסיכולוגית לכאן או לכאן, זה אסור. איך 10 חברי כנסת מהליכוד, חבר כנסת קרי, לא באים להצביע? בוא, אני יכול מה זה? אני אומר לך, אני למשל לא הייתי בהצבעה, מכיוון... רגע, תעצרו את הכל, מכיוון, ברור שאני נגד החוק אתה? הזה, אני מסביר. אני ברור שאני נגד החוק הזה, אף אחד מאיתנו לא עוקב אחרי החוקים של האופוזיציה. אני הייתי מקוזז לכל היום. הממשלה נוצחה. לא, מולי אלעזר שטרן מיש עתיד לא היה ולא הצביע בעד. הבנתי. יש קיזוזים. ראית שהצביעו מהאופוזיציה וכחול לבן ביחד רק 42. 20 מתוכם לא היו שם. זה 20 שהיו מקוזזים כנגד אנשים מהליכוד. אנחנו לא יכולים פתאום לבוא ולהגיד אנחנו מפירים קיזוז. אלעזר שטרן היה בצפון נגיד באותו יום. אני לא יכול עכשיו לא להגיד, רגע, הלך חוק שאני צריך להתנגד אליו, אני אתנגד. לא, אבל מה אתם עושים נגד כחול לבן? כחול לבן הצביע נגד החלטת ממשלה בעצם. מה אתם מתכוונים לעשות? כחול לבן הפרה את ההסכם הקואליציוני ברגל גסה. הם, תודה, אני תכף, הם נתלים בסיפור... בתוכן שיווקי לדעתי. שימון, אתה מנהל שידור בצורה מקסימה. שישלמו. אם החברה הגדולה הזאת רוצה... לא, נתנו לנו פה שוקולדים. סבבה, אבל שישלמו. אני מת על שוקולד. אבל שיפרנסו אותך. סליחה, כן, חבר כנסת קאט. אתה מפריע איתם, חבל, אבל אנחנו באמצע עניין, אתה שובר. כחול לבן הפרו את ההסכם הקואליציוני ברגל גסה. הם נתלים בזה שאנחנו הצבענו בעד ההצעה של ועדת חקירה פרלמנטרית לשופטים. ריקלין השם, תדע לך, על הקטע הזה ריקלין השם. לא, קודם כל, ההסכם הקואליציוני קובע שלא לחוקק חוקים. לא שלא לקיים דיונים. גם מיקי חיימוביץ' למשל, קיימה דיון בוועדה שלה על העצירה של השמאלן הזה שחסם את הכביש אמיר השכל, ובניגוד לדעתנו, היא קיימה דיון. אז גם אנחנו רוצים לקיים דיון. הכנסת היא מקום לקיים דיונים. כמה חמור, חבר הכנסת קרי, השבר שהמפלגות החרדיות, במיוחד אגודת ישראל, או... בוא שים לי את זה, אני לא מצליח, בוא שים לי. כמה חמור? לא, לא אתה, אחי. טוב, שים לי אתה, נו. בוא'נה, יש פה אנשים. זה איציק זרקה, שימון. איציק זרקה האגדי, כן. תודה רבה. איציק, מה אתה אומר על חבר הכנסת קרי? תאמין לי, אני רוצה להגיד לך כמה מילים עליו. אני רוצה לשמוע רק מילים טובות. אתה לא יודע, היה בן אדם הזה ימים כלילות. עוד לפני שהיה חבר כנסת... לילות כימים. לילות כימים וימים כלילות. זה אצלי אותו דבר. אחד המורחים לביבי נתניהו. תודה, איציק. אמין, חזק, הולך בדרך שלו וכל הכבוד לו, אני מת עליו. תודה רבה. ואם לקרון הייתי קופץ עליך. מה עם הג'ינגל של הליכוד, הבטחת לי? בעוד מספר דקות, יגמר לנו הדלק, בעוד מספר דקות. תשמע, שימון, אני רוצה... סתם, חברים, זה לא באמת, זה סתם. אתם רואים פה התרחשות ספונטנית לחלוטין. שימון, אני רוצה לחזור רגע, אני רוצה רגע לחזור לחוק שכחול לבן באמת הצליחו להעביר. לא, אני רציתי לשאול... אני כאדם דתי רוצה לומר לך, אני ברור שאני נגד החוק הזה, ברור שאני נגד כל הצביעות הזאת, שבאמת כמו שהצגת, לאדם מבוגר לא נותנים ללכת לפסיכולוג, ולילד נותנים לעשות מה שהוא רוצה לשנות באופן, את מינו לשנות... בגיל 9 והם הראים לו החבורת מטורפים ואתה יודע הדבר הזה אנחנו גם יש הסכם קואליציוני וגם אני כאדם דתי לא יכול להצביע בעד חוק הזה בוודאי שהייתי מצביע נגד ואני נגד והחוק הזה אגב זה שהוא עבר בקריאה טרומית זה לא אומר שום דבר חוק בקריאה טרומית יכול ללכת לפח האשפה של ההיסטוריה הוא לא יעבור לא בוועדות הכנסת רגע הבנתי את זה חבר הכנסת קרי אגודת ישראל והעשיות החרדיות כמה הן רציניות בגט קריטות שהם הכריזו אתמול שהם מאוד כועסות או שזה עשיית שרירים עוד פעם אני חושב שאם כחול לבן לא התעשתו, לא התנצלו ולא יבואו ויגידו עשינו טעות כאן הפרנו הסכם קואליציוני אנחנו במדרון רק שבוע הבא עולים חוקי הליכוד
שבוע שעבר יעלו... שבוע הבא, שבוע הבא. שבוע הבא, כן. שבוע הבא יעלו כנראה חוקים בניגוד לעמדת כחול לבן. בניגוד כנראה לעמדת ועדת שרים לענייני חקיקה. אז שימון, היומן שלך פנוי? פנוי. יש בחירות. אז מה אתה אומר לבחירות? אני מאוד מקווה שאין, שלא יהיו בחירות, כי בחירות בתקופה הזו... למה הליכוד מתעקש על תקציב חד-שנתי אם הוא לא רוצה בחירות? בחירות בתקופה הזו זו גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. זה ברור לכולם, בתקופה של הקורונה זה קשה מאוד. אבל כחול לבן, שמפרים את ההסכם הקואליציוני ברגל גסה, שעושים מה שהם רוצים, שקוראים לאנרכיה, הם אומרים אנחנו נאפשר הפגנות למרות שיש כאן סיכון חיי אדם. את הדבר הזה אנחנו לא יכולים כבר להכיל בתוך הקואליציה הזו, ואם הם לא יתעשתו, אנחנו כאן, הם מובילים אותנו כנראה לבחירות הרביעיות. תגיד לי, למה הליכוד מתעקש על, על תקציב חד שנתי? כי אין שום אפשרות להעביר תקציב דו-שנתי בפרק זמן כל כך קצר. גם זה טבעי שתקציב חד-שנתי בתקופה כזו, שלא ברור מה התוכניות שאנחנו נצטרך, לא ברור כמה עוד תקציבים נצטרך להוציא כדי לפצות עצמאים ומובטלים. אז השונות הזו לא מאפשרת לתכנן לטווח ארוך כל כך. אנחנו צריכים תכנון לטווח הקצר, לחודשים הקרובים, ולחשב מחדש... קיבלתי את העמדה שלכם שהיינו במאי, אבל ב-24 לאוגוסט, האמת זה נשמע לא רציני. בשביל שלושה חודשים. לא, איתן, אתה... לא, אמרתי לך, הוא אשכנזי דיבר, אמרתי לך. הרי טוניסאי לטוניסאי זה משהו אחר. זה חשוב, אני בעד, אני חושב שכלכלית אתם צדקתם. קודם כל, גורמי המקצוע עדיין חושבים שמה שצריך עכשיו זה תקציב חד שנתי מהיר מאוד, תוך חודש לגמור אותו. תקציב דו שנתי, להכין אותו עכשיו ולשבת לפרק זמן כל כך ארוך, ייקח עוד כמה חודשים עד שיעבור בוועדת הכספים של הכנסת. זה לא רציני ולא ענייני. האם היא הולך להיות סגל? דוקטור, לא, ירדו עליו גם. כל המפגרים לא מבינים בזה, איש חכם הוא. תגיד לי, דוקטור, חבר הכנסת קרי, הולכים לסגר לדעתך? שוב, במה שאנחנו רואים כאן, ואנחנו רואים את האנרכיה הזאת, ואת הפצצות קורונה שמסתובבות לנו ברחובות ומסכנות את הציבור, אני לא חושב שיש דרך להימנע מזה. 2,000 חולים ביום, זו קטסטרופה, זה סיכון בריאות הציבור, ואם לא תהיה ברירה, אז כן. ואני אומר לך עוד דבר, אני לא אצביע על חוק שיחריג אנרכיסטים כאלה מהסגר. אם יהיה סגר, לא יהיו הפגנות. גם אם תהיה משמעת קואליציונית? גם אם תהיה משמעת קואליציונית. והתחייבות. והתחייבות. חבר הכנסת שלמה קרעי, התותח. תודה רבה. סליחה. איתן, תכף נסכם את זה אחרי זה, גם נלך פה לקהל, נצא שנייה לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, כאן ליד בית ראש הממשלה, כאן האירועים קורים. ממש כאן. אתם יחד איתי וימי תנזליגר כאן ליד בית ראש הממשלה, הפגנת הימין והפגנת השמאל, הפעם יש יותר אנשים מהימין, אבל כרגלנו אנחנו אנשים מאוד סקרנים, איתן, מה אתה אומר, אני הולך לשמוע אותם? כן, נראה איך הם יגיבו, נראה לי שאתה תלהיב אותם, יהיה התלהבות לראות אותך, אנשים מתגעגעים אליך. הם תמיד מדברים על כך שהם רוצים לדבר, יש להם, הם הציעו שפה רגילה חדשה, הם דואגים למיעוטים, אתה לא חושב שהם יצאו לדבר איתנו? אני חושב, אין לי ספק שעכשיו אתה תשמע את השם שלך יותר פעמים מאשר שמעת אותו בשבוע האחרון. למה לא את השם שלך גם? כי אתה יודע, ריקלין זה שם של מושג, זה כבר לא משנה מי זה. אתה נמצא פה עכשיו בפורמט על הזה, ואתה יכול לראיין אותם, אני חושב שהם יצליחו לשמוע אותך. אתה חושב שאני ניסיון לדיאלוג גם? אני חושב שאתה יודע לעשות לדיאלוג. שלום, למה אתם מפגינים פה? למה אתם מפגינים פה? מהטיפול שלה, נמאס מהממשלה, נמאס מהטיפול שלה, החוסר תכליתיות בטיפול בקורונה. אבל למה אלימות? יפה, אבל למה אלימות? לא אתה, אבל אתמול ראינו אלימות, ראינו במכות לשוטרים, למה? חמוד שלי, אני יושב פה 4 שעות. למה אתה פה? ביבי נתניהו מחר צולות למצרים, קיבל בשביל זה כנראה 16 מיליון שקל.
להקים ועדת חקירה. אני לא יודע. אני לא יודע. למה היועץ המשפטי לממשלה אמר שאין כלום? למה הפרקליטות אמרה שאין כלום? הממשלה במשך כל הזמן אמר שהוא מעכב את החקירה בגלל הבחירות, ואחרי הבחירות הוא יעשה את זה. אני אומר לך שאם ביבי נתניהו חושב שהוא נקי מהצוללות, שיקים ועדת חקירה. אנחנו נקבל את התוצאות שלה. שיקים ועדת חקירה. כל מי שעומד פה מעוניין בוועדת חקירה. האם אתה תומך באלימות? חלילה. לא. אז למה הייתה אתמול אלימות? פגעו בשוטר, עשו דברים. לא הייתה אלימות. לא הייתה, אני הייתי... לא פגעו בשוטר? המפגינים צעקו לא לאלימות, והשוטרים הגיעו והיכו אותם. מי פגע בבתי עסקים? מי זרק אבנים על שמשות? השוטרים עשו את זה. הנה, תראה, תקח הדוגמה. למה המשטרה מרחיקה אותנו? אנחנו כל הזמן מותקפים. אני בפתח תקווה, היכו אותנו כל הזמן. כל הזמן היכו אותנו, בלי שום סיבה. אבל אני רוצה לראות לך את האתר של חומה בצורה של רד קרמי בוזגלו. רגע, רגע, הערב תהיה פה אלימות? הערב תהיה פה אלימות? תראה איך דוגשים את רד בוזגלו. ומתפשטת. אנחנו! לא אתם! אף אחד לא היה לי! טיפה לא מותר לגנוב! הוא הודה, ראש הממשלה הודה שהוא גנב! הוא אמר, מותר לי לקחת מתנות! אז תוריד את הכיפה אם אתה לא מתבייש! הרסתם את היהדות! הפכתם את היהדות לדת של גנבים! היקלין! זה לא יעזור! אנחנו פה! הערב תהיה פה אלימות? בלילה תהיה פה אלימות? שמחתי להכיר. באחוז. אולי עוד מישהו רוצה לדבר? ראי, אני רוצה שתראו את השלט הזה, 1933. זה רומז שאנחנו בעצם נמצאים בגרמניה הנאצית. שתבינו על מה מדובר. אנחנו נאצים בעצם. אוקיי, למה אתה מתחבא? טוב. מי אמר שאתה נאצי? חוק ההסמכה זה נאצי. כששתי אנשים בהיסטוריה, שתי אנשים בהיסטוריה, ריכזו סמכויות בצורה כזו גסה. ביבי, וזה שאסור להזכיר. אבל זה ממשלת אחדות. ממש לא. ממשלת אחדות, גנץ, הוא לא... גנץ הוא ימין? נוכלות, נוכלות. ראש ממשלה, הוא אשם בפלילים. ימין, שמאל. החוק מאפשר לו את זה. החוק מאפשר לו את זה. אני מאמין שזה לא יהיה. אז בגלל זה הוא נאצי? בגלל זה הוא נאצי? לא יהיה פה יותר. בגלל זה הוא נאצי? מי אמר שהוא נאצי? הוא נוחל. תגיד מה אתה... תקשיב, תקשיב.
תקשיב, אתה לא עושה עליי טריקים של רטוריקה פה. החוק הזה, חוק ההסמכה, שלוקח סמכויות מהכנסת ומהפרלמנט, נחקק פעמיים בהיסטוריה, ב-33 וב-2020. לכו מפה, אתם מטריסים, אתם מסיתים, תרחק. איתן, מה אתה אומר על ה... אני לא צפה פה בשורות טובות לקראת הלילה. אני רואה אנשים פה מאוד מאוד טעונים, מאוד. עם אנרגיות מאוד מאוד קשות. יש פה אנשים, צריך להגיד, יש פה אנשים אידיאולוגיים שמנסים לעשות דברים טובים מבחינתם. יש פה אנשים שקצת איבדו את זה, שבמקום אחר, שלא רוצים לשמוע דעה אחרת, שניסו כבר את כל הלכים. זה בעיה מאוד קשה. אני מאוד מפחד מה יקרה פה ב-11 בלילה. אתה יודע מה הולך לקרות. הנה משה נוסבאום הולך לרעיון עוד מעטות חרדית. טוב, תודה רבה לכם. טוב, איתן, בוא נלך אולי להפגנת הימין, זה בסדר? אפשר ללכת? בוא נשמע את הימין, למה הימין פה? חבל, הימין אנחנו לא מביאים שוקולדים. כן, האמת היא שהימין פה, הייתי מצפה שהימין יבוא עם מספרים טיפה יותר גדולים, להפגנה ראשונה שלו משמעותית, עדיין יש פה כמות יפה ומכובדת, ובהחלט, לפחות לפני שעלינו לשידור, היה פה הרבה שמחה. היה פה שירים שמחים, ישראל השנייה חגגה פה, כמו שישראל השנייה חוגגת, עם שירים יהודיים, עם שירים נפלאים, שירי שמחה. היה דיבור שגם לפמיליה יגיעו פה ותהיה פה מסיבה, אתה יודע לאן זה יגיע. אז אני חושב שאני שמח להיות במחנה שחוגג, מחנה ששמח, וגם שהוא מוחה, וגם שהוא עושה את הדברים, הוא עושה אותם בדרך ארץ, ועושה אותם כמו שצריך. והאמת היא שזה מפתיע, זה המספרים קצת גדלים, גדלים מרגע לרגע. המספרים גדלים מרגע לרגע. בוא ננסה לתפוס פה איזה כמה אנשים. אהלן. אני חייב להגיד דבר אחד לפני הכל. בסדר, אני רק מראיין אותם. ההבטחה שהמשטרה עושה פה. למה אתם נמצאים פה? איפה ביקשתם להיות? אני מדבר איתם, חבר'ה. אני רק מדבר. מה? איתם דיברתי, למה אסור לדבר עם מפגיני הימין? מה הבעיה? בוא נקדש לי. בוא נקדש לי. כי פה כרגע זה לא גדר בשביל עיתונאי. לא, הם לא פורצים, אחי. אתה רוצה שאני אעמוד שם? אני אדבר איתם? שמע, זה קטע, הם לא נותנים לנו לדבר איתם. ויותר מזה, צריך להגיד, תראה את השמירה כאילו המשטרה מסמן פה האלימים ופה האנשים הטובים. איזה גדר חסומה, איזה קלות הם מגיעים. אני חייב להגיד לך שאני אמור. זה האמת היא שאני בהלם, הייתי בטוח שכמו שהם יכולים להגיע לתקשורת, לא הם יכולים להגיע, להם לא נותנים. גדר סמולה כמו שאתה רואה. לא גדר, גדר משולשת. תשמע, אם יש פה מישהו שפחות אלים, אני מחכה לאישור של המשטרה. רגע, רגע. או, הנה הם. בוא נשאל אותם. זה היה המפקד, זה החיים. אפשר לדבר איתם? אני רק רוצה לשאול אותם למה הם נמצאים פה. מה? אפשר לצאת מסביב? אפשר לצאת מסביב? אוקיי, בואו. אפשר, אבל אני חוזר אחרי זה, כן? כן. בסדר? לא, אבל תיתן לו להיכנס. בואו, חבר'ה, בואו לפה. בואו, אני רוצה לראיין את כולם, בואו. רגע, רגע, רגע. אהלן, אהלן. כל הכבוד. חבר'ה, חבר'ה, שנייה. שנייה, שנייה, איפה איתן? כן. בואו, אני רוצה לדבר עם האנשים, בסדר? אהלן, חבר'ה, ערב טוב לכם. חבר'ה, למה אתם נמצאים פה? למה באתם לפה? באנו להגן על המנהיג שלנו. לא נפקיר את המנהיג שלנו לעולם. בוא לאנרכיסטים שהמנהיג פה לא לבד, ויש מי שיגן עליו, ויש מי שיצעד לפניו, ומי שיצעד אחריו. הם צריכים להבין את זה. למה אתה קורא להם אנרכיסטים? אתה רואה מה הם עושים. אם אלה לא אנרכיסטים, אז מי כן? אז מי כן? בושה וחרפה. המנורה, הדבר הכי... משהו מטורף מה שהם עושים. זה הצד של היהדות, שם זה ההתבוללות. תוצרת של התבוללות.
לא ניתן להם. מה זאת אומרת למחוק את הזהות? למחוק לנו את הזהות. עצם זה שהגברת הזאת בלי, בשיא חוצפתה, עלתה לחנוכיה שלנו ועשתה את מה שהיא עשתה, זה ביזיון. הם אומרים שזה חופש הביטוי. זה ביזיון. מה אתם אומרים על זה? זה ביזיון. אמרת חופש הביטוי. נשתוק, אנחנו לא נשתוק, אנחנו נילחם על הזהות שלנו, לא ניתן שאף אחד ימחוק אותה. זה כבר עבר את חופש, יש חופש ביטוי ויש עובר, ופה אני קורא למנהיג שלנו, הנה כולם שומעים, אני קורא לביבי להתחיל להתעורר ולהתעשת ובאמת להתחיל לקחת את המושכות. אבל רגע, הם אמרו תחזרו למרוקו חלק מהם. נכון, אבל זה המדינה שלנו, אנחנו לא ניתן להם את המדינה שלנו בפשטות. שבוע לא משנה, שבוע שעבר אנחנו הולכים, במקרה נכנסנו לצד השני, רואה אותו אמיר אסכל, אומר לו תגיד לי בבון, מתי היית פעם אחרונה באפריקה? בבון, ככה הוא קרא לו? קרא לבחור הזה ככה. אמיר אסכל קרא לך? טוב, אתם חוזרים עלינו, ריקלין משוטט בדרכים יחד עם איתן זליגר, כמה כניסה לבית ראש הממשלה בבלפור, שתי הפגנות מימין יותר גדולה מול הפגנת השמאל. ניסינו ללכת מקודם להפגנת השמאל וגם לימין, להפגנת השמאל אומרים לנו לא תהיה אלימות, גם לא הייתה אלימות, אני מוכן להישבע שראיתי דברים אחרים, אבל תראו איזה קטע, לא כולם מאמינים להם שלא תהיו אלימות. יצחק זרקה בא אליי, הוא אומר לי אני אשמור עליך. ובאמת זה מה שעשיתי, דיוויתי אותך לשם, ואף אחד לא יכול להרים חיית כל עוד שאני אחריך 24-7. אני חייב להגיד, אני מרגיש יותר בטוח. תודה רבה אחי, תודה רבה. תעמוד מולדי, תעמוד, תישאר, מה אתה הולך? ערב טוב לחבר הכנסת אריאל קלנר. ערב טוב, ערב טוב. מה אתה אומר? תגיד לי, מה האנשים האלה רוצים? האנשים האלה רוצים אנרכיה, זה מה שהם רוצים. הם מבזים את סמלי המדינה, הם מבזים כל מה שרק אפשר, וכמובן הם האחרונים שיכולים לדבר פה על דמוקרטיה. האנשים האלה לא באו, הם לא, אין פה מחאת עצמאים, ואין פה מחאת שכירים, ואין פה מחאה חברתית. כל מה שמעניין אותם זה להפיל את השלטון. הם אומרים שהם מייצגים את העצמאים ושהם באים בוורדים ופרחים. איתן, ראית פה פרחים אגב? לא ראיתי ורדים. כי אהוד ברק אמר שיהיה פרחים. לא ראיתי ורדים ולא ראיתי פרחים. ראיתי פה, אני חושב, שתי קבוצות עיקריות. חלק מהאזרחים פה ערכיים מאוד, מאמינים בדרך שלהם, הולכים כבר שנתיים נגדנו, אבל זה בסדר גמור, זה דמוקרטיה. לגיטימי. חלק איבדו את זה לגמרי. יש פה קבוצה, לדעתי הצעירים יותר, איבדו כבר את העניין. הם נמצאים במקום אחר, שאני לא יודע, אני לא איש חקירות ואני לא איזה, אבל צריך לשים לב, צריך לשים לפתוח שתי עיניים מה קורה שם, כי זה לא כל כך, זה נראה הרבה יותר מאשר כל הפעמים. יכול להיות שאנחנו מזכירים קצת את ראש הממשלה, כל הדיבורים האלה, האם יכול להיות שראש הממשלה בסכנת חיים הוא ומשפחתו? אני רוצה להגיד לך שיש שם שנאה תהומית, שנאה שאנחנו לא מכירים במחוזותינו, שנאה שבאמת שנאה בעלת תואר, וכולם מזלזלים בזה, מנדלבליט, כל המערכות, לא, זה חופש ביטוי, זה מותר, זה לא נורמלי מה שהולך שם, ואם אנחנו לא נעצור את זה... מה עושים? מה עושים? איך אתה כחבר כנסת יכול לעזור לגרום לגרומי אכיפה, המשטרה, לא יודע מה, להיזהר על ראש הממשלה שלנו? הם החבר'ה האלה, חלק מהם, אני אומר חלק מהם, הייתם מסתכל עליי, הם לא באו להתבדח, הם עם טירוף בעיניים, הם טירוף. תראה, יש מהאנשים עם טירוף בעיניים, ולא צריך הרבה, כמו שאנחנו יודעים, בשביל לעשות מעשה. מספיק שאחד יהיה, מספיק אמיץ ומספיק מטורף בשביל לנסות לעשות אותו. מה שצריך לעשות פה זה לאכוף את החוק. ריבונו של עולם, יש לנו בעיה עם מערכת אכיפת החוק, זו אכיפה בררנית בכל מה שנוגע לראש הממשלה. גם התיקים התפורים, גם מה שאנחנו רואים את ניגודי העניינים האינסופיים במערכת המשפט, ליד בן ארי, כל מה שנחשף פה, ובסוף גם זה נגמר בזה שחברות של אנרכיסטים מרגישות דרור להוציא מה שיש להם על הלב, מה שיש להם בפה, איך התקשורת, תסביר לי, אני באמת לא מבין את זה, אולי אתה נסביר לי, הוא קצת יותר משולב בהקריש הזה, תסבירו לי שניכם מי שרוצה, איך אנשים נורמטיביים שמבינים שהאלימות והאנרכיה לא תוביל לשום מקום, איך הם תומכים בדבר הזה? איך הם תומכים בזה, אנשים? התקשורת הישראלית.
איך היא תומכת בזה? וערב אחרי ערב, משה נוסבאום מראיין אנשים פעם אחת חרדית שהוא לא יודע שהיא לא חרדית, פעם אחת ליכודניק שהוא לא יודע שהיא ליכודניק. מה זה? אני אגיד לך משהו, אני רוצה להגיד, אני בדיוק עכשיו הסתכלתי קצת, אנחנו נמצאים 15 שנה לגירוש, שבוע הבא זה 15 שנה לגירוש, בשבועות שלפני הגירוש, מי שזוכר עדיין, היה כל יום כותרת ענקית באחד העיתונים הגדולים או באחד מהערוצים הגדולים, דוח סודי של המשטרה, סכנה, דוח סודי של זה, ראשי שבק מזהירים וכדומה. שקט מצרים, אין דוחות סודיים, אין כלום. עכשיו שכולנו יודעים בדיעבד, 15 שנה עברו, לא קרה מקרה אלימות אחד שמה. כנראה שמישהו תדלק את הכאילו איזה בכוונה, בכוונה. מעבר לזה. ופה אנחנו רואים שקט. אני רוצה להגיד לך מעבר לזה, אני לפני 15 שנה עמדתי בראש התא הכתום, התנגדנו. אני לא אשכח איך מחאה, לא בזמן קורונה, עצרו אוטובוסים בדרך לכפר מימון. שלחו צבא לדכא מחאה אזרחית, צבא לדכא מחאה אזרחית. אנשים שלא נקטו בשום אלימות ולא התקרבו לאלימות. ועל אז הם היו אויבי הדמוקרטיה. היום, פתאום, אנשים שקוראים לאלימות, אלימות מפורשת. הם שומרי הדמוקרטיה, זו הבדלה יפה מאוד. לסיום, האם אנחנו הולכים לבחירות? אני לא יודע אם אנחנו הולכים לבחירות, אין לי מושג. כחול לבן צריכים, זה הכל תלוי בהם. כחול לבן מדי מתנהגים כמו מפלגת אופוזיציה, אבל כמו מפלגת קואליציה. שבוע הבא החוקים עולים? החוקי התאגיד, החוקים של יהדות התורה עולים בשבוע הבא? עזוב עולים, הליכוד מצביע בעד? קודם כל אני לא יודע, אני כמובן בעד הפרטת התאגיד, בוודאי שכן. אני הגשתי אתמול הצעת חוק בנושא של להשוות את ניגודי העניינים של שופטים לשרים. ריבונו של עולם, שופטים צריכים להיות מעל שרים בניגודי העניינים. איך אתה לא מתבייש? שופטים זה מעל כולם, הם מלאכים. לא, לא, לא. אני עמום. לא, לא. תתבייש לך, תתבייש לך. שופטים הם מלאכים פה. אני קבעתי שהרף צריך להיות אצל שופטים, הוא הרבה יותר בסיסי מנושא של ניגוד עניינים. מסכים. היום לשופטים מרשים לעצמם מה שהם רוצים, ועל שרים ועל ראש הממשלה מקפידים כחוט השערה על כל דבר קטן. על הדבר הזה אנחנו נאבק. אנחנו נאבקים פה את המאבק האמיתי על הדמוקרטיה, והאנשים האלה שנמצאים שם הם לוחמי החירות האמיתיים. הם הלוחמים האמיתיים למען החירות הפוליטית שלנו. מילה אחרונה לחור, הצעת החוק שאתה רוצה להעביר במשפט? במשפט אחד, דין אחד לכולם. חוק אחד לכולם. אין יותר שופטים מורמים מהעם ושרים שמקפידים עליהם כחוט השערה על כל דבר קטן שהם עושים. זה מה שאני רוצה. חוק אחד לכולם. אני חושב שזה דבר מאוד בסיסי. חבר הכנסת הרב לא? חבל שאין פה עוד חברי כנסת מהליכוד ועוד אנשים שתומכים. כל הכבוד שהגעת לפה, תודה רבה לך, ערב טוב. תודה רבה שמות, תודה רבה לכם. שים את המיקרופון פה, אתה יכול לקחת אפילו מקופלת. אתה דיברת על העניין, כן. יש כמה ילדים, וכרות צד. מה אמרת? יהיה לו סקי, אתה כמה אכל לפני... אכל הרבה? כן. מדהים. איתן, מה אתה אומר? תראה, קודם כל, העלית נקודה שלא חשבתי עליה. שני ח"כים מהליכוד בלבד בהפגנה של ליכוד. תשים לב. זה נקודה. בסדר, אתה יכול ללכת, בסדר. אבל תשים עין, יצחק. תודה, אחי, תודה. תגיד את זה גם שבאים... אני מתחיל להיות רציני, מעלה טיעון... אני אגיע, אמרנו, הם ראו את זה. ריקי, אני לא יכול כך, אני מעלה טיעון רציני, אני מרים למעלה, אתה פתאום עם הבטיחות... אנחנו, אנשים פה נכנסים לשידור, השידור פה, אנחנו לא משתלטים עליו, חברים, אתם לא מבינים מה קורה פה בבלפור. עכשיו נהיה רציניים לדקה אחת. אוקיי. שני ח"כים מהליכוד, בהפגנה של ליכוד, זה יש פה בעיה לליכוד. בוא נגיד את זה ככה, הליכוד צריך להבין, הוא רוצה להיות בשטח, הוא רוצה לשלוט, מצפה ביום חמישי, אין ועידות מליאה, אני אומר לך, אני אגלה לך סוד, היום אין ישיבות כנסת, גם אין חתונות של חברי מרכז. אין תירוצים. אין חתונות בכלל. אין חתונות בכלל, לא אי אפשר ללכת לשום מקום. אנחנו בתשעת הימים. לכן אני חושב ש... ערב טוב למשפטן המשפטן שלנו, של ערוץ 20, יוסי פוקס. ערב טוב. תשמע, עקיבא ביגמן ואראל סגל מפרסמים סיפור בעיני פצצה. כל הכבוד לאראל, כל הכבוד לעקיבא. ליאת בן ארי, שהיא זו שמגישה את כתבי האישום נגד ראש הממשלה. תשמע, אני קראתי את השרשור, הייתי בהלם. בוא תספר לצופים שלנו עד כמה מטורף המצב פה. מי מגיש את כתבי האישום נגד ראש הממשלה? בוא, מה שקרה פה דבר, נעשה את זה בשפה מאוד פשוטה. בעצם, אם ליאת בן ארי היה לה שכל, היא הייתה צריכה לשמור על זכות השתיקה. כי כל מילה שהיא אמרה הכניסה אותה לביצה יותר עמוקה, אי אפשר להאמין. התגובה הראשונה שלה הייתה, לא, לא, סדירה להשקעה, היא לא מתעסקת בענייני בעלה. מה מתברר היום? הדרך שבה נרכשה הדירה הזאת זה מה שנקרא עמותת בנייה. מי שיכול לגשת למכרז זה רק קבוצה של אנשים שמתאגדים והם הולכים לדירת מגורים. אי אפשר בכלל... כלומר, אני רוצה להגיד בקצרה,
זה לא בעיה של חדר מסוים, איתן. לא, זה גם. כל הדירה גם, אבל כל הדירה עצמה, מכיוון שהיא עשתה אותה להשקעה ולא התעדה לגור בה, כל הדירה הזאת זה עונה. לא, זה, אני אגיד לך משהו, תשים לב, זה הפצצה פה. יש פה חשד לכאורה לקבלת דבר במרמה. תקשיב, אני אגיד לך למה. אבל הדבר במרמה ממי? אני אסביר לך למה. למה? בגלל שברגע שבמכרז יש לו תנאים מיוחדים, למשל התשלום מנהל מקרקעי ישראל, אפשר לפרוס את זה על פני שנים, רוצים לדאוג שמי שאין לו דיור יוכל לקבל דיור מוזל. זה מה שהסברתי לך לפני השידור איתי ולא הסכמת. ברגע שהיא... איתן הסביר לי את הכל. אתה יודע שאיתן גילה את הסיפור. אני רק אגב, אומר... איתן בנה שם את ה... אבל לחזור... עוד פעם, בן רציני, ואתה... לחזור לעניין, לחזור לעניין, שהציבור יבין. היא באה, מגישה כתב אישום. על הדירה דדה. שימון, מגישה כתב אישום נגד ראש ממשלה. על עבירת שוחד, כי הוא קיבל סיקור תקשורתי, כן, זה עבירה כביכול מסוג פשע. גם קבלת דבר במרמה, למשל, בנסיבות מחמירות, זה פשע. עכשיו, לכן אני אומר, קורה פה דבר, היא אחראי ראש המחלקה הכלכלית בפרקליטות המדינה, צריך להבין. זה כמעט כמו המקרה לכאורה, שים לב, של שר האוצר הירשזון שהלך עם האוצר, גנב את האוצר. זה כמעט אותו דבר. לא, אז אני אגיד לך... לכאורה, אני... לכאורה. אגב, נדמה לי שיש לה כמה דירות, יש לה חמש דירות, יש לה עוד דירות להשקעה. לא, בסדר גמור, עם אישה עשירה זה לא ענייננו. העניין לא, הוא... לא, זה כן ענייננו, כי היא השקיעה בעוד מקומות, אני לא רוצה לפתוח את זה. אני רק אומר דבר אחד. אבל קוראים שם דברים מאוד מעניינים. עוד... איך אישה כזאת, יוסי פוקס, איך אישה כזאת איזו שמעזה להגיש כתב אישום נגד מישהו בפרט ונגד ראש הממשלה בכלל? אני רוצה לומר דבר אחד, שדבר אחד אולי יעשה פה קצת צדק. אם חלילה, אם חלילה ראש ממשלתנו היקר יורשה באותם עבירות שאנחנו חושבים לתיקים תפורים, אז בתם המאסר שלו יהיו אולי גם מנדלבליט וגם ליד בן ארי. זאת אומרת, מי שחושב שאפשר במדינת ישראל לתפור תיקים לראש ממשלה בעבירות קלות מהסוג הזה, אפשר הכל. לא, ושהם יכולים, הם צוחקים עלינו, ימתו, אפשר הכל. ושהם ימתו מעבירות כאלה, זה לא יהיה. אבל שימון, אתה יודע מה התרגיל הכי קל עכשיו? הרי מה אומרים תמיד על אתם, על אנשי התקשורת מהימין? הם לא רציניים, הם רק פובליציסטים. עכשיו מה קורה כשמביאים סיפור? אז הרי התזה נגמרת. לא, זה סיפור קטן, זה לא שווה. מתי הבאתם סיפור גדול? עכשיו שזה סיפור גדול? לא, זה רדיפה. עכשיו, אגב... רדיפה אחרי אנשים. בדיוק. ככה הם בונים את העניין. כזה. עכשיו, מה הבעיה עם ריקלין? השבוע הוא החליט שהוא לא בטוויטר. אתה צריך אולי לצאת מהטוויטר. אתה צריך אולי לצאת מהטוויטר ולתדלק את הסיפור הזה. אם אתה רוצה שהסיפור... למה? אני, יש לי תוכנית, אני עושה את זה. אני גם בתוכנית, התוכנית מאוד חשובה, וגם בטוויטר שלך. עכשיו, אני אומר עוד פעם, אני רוצה להוסיף... עושה את זה אתה. יש פה עניין חשוב בעיניי, עוד מסר אחד. אנחנו לא עוסקים בלחפש שלדים בארונות של האנשי ציבור, אני לא חושב שבכלל זה דבר, אבל צריך להבין, הצביעות הזאת, שהפקידים האלה, בני האלים, טובלים ושרצים בידם, שהם יכולים לעשות דין אחד, אותך. דין אחד לעצמם. רגע, רגע, עצור, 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 לא בתוכנית רגע. של ריקלין ושוט, הכל הזמן חדשות נכנסות, מתברר שעכשיו, שופט בית המשפט בניו יורק, הסיר את צו איסור הפרסום על עדויות קורבנותיו של אפשטיין. טוב, זה גם פצצה. יכול להיות שעכשיו המימון להפגנות של השמאל הקיצוני, שכנראה באות מהקירוב... מה אתה מנסה לרמוז? מהקירוב, יכול להיות שפסקות. שיכול להיות שמי שאימר על אהוד ברק באתרי האימורים האמריקאים, שגיליין מקסוול תחשוף אותו... זה יכול להיות. יכול להיות שזה מה שהולך להיות, איתן הקריש. אתה אומר, הוא מבין משהו, המאמר הזה. הוא מאמר, הוא מבין היטב, מאמרים. הם שמו את הכסף שלהם על אהוד ברק. עכשיו אני רוצה להוסיף. אהוד ברק המוסרי והערכי, שמטיף לכולם פה. גיליין מקסוול. הוא לא רק מטיף, לפי דעתי, אפשר לראות בציוצים שלו, הוא אומר למפגינים, תמשיכו ותמשיכו, יש סיכוי די גדול שהוא מממן חלק גדול מההפגנות האלה. הוא התחיל בתחילת הדרך. יש בעיה? יש בעיה עם זה? לא, אני רק אומר. כן, כן. אם אפשטיין, אם אפשטיין דרך וקסנר מממן את זה, יש בעיה גדולה. אם המימון מכיסו הפרטי, לא, אבל אני אומר, צריך להבין, הוא מממן אנרכיסטים שקוראים לפגוע בראש הממשלה. זה ראש ממשלה לשעבר שמממן אנרכיסטים שרוצים לפרוץ לבית ראש ממשלה. יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. הכל קורה פה, פה על השולחן. הכל פה, פה. מגיע לך שוקולד. להתראות. חזרתם אלינו, אנחנו נמצאים בבלפור, סמוך לבית ראש הממשלה. איתן זליגר נמצא יחד איתי. איתן, סיכום שלך עד עכשיו מהפגנת הימין והפגנת השמאל.
נראה לי שהימין עושה הפגנה שמחה, יש גם נאומים, חברי כנסת כמו שראיינו אותם פה עולים לבמה, השמאל כרגע לדעתי עדיין בחימום שלו. בטוויטר כבר כותבים, הם שמו לב שיצאנו להם שוקולדים מקודם, והם נדמים מהסינה שהייתה להם בעיניים. וואלה, אז זה באמת הם רואים נכון, הייתה סינה. האמת היא שהיה שם שניים שאני חששתי לרגע מסוים, אמרתי לך, יש פה חבר'ה ערכיים, אבל יש פה חבר'ה שקצת איבדו את זה. אני מעריך שהם מתדלקים לקראת 11. הם לא ואז יתחיל פה כל הסיפור. אז יהיה פה כל הלילה. אריאל אליוס, ערב טוב לך. ערב טוב. מה זה המסכה? אתה חבר ליכוד. חבר מפלגת. אבל תגיד טוב, מה... מה כתוב על המסכה? משפט נתניהו שווה משפט נתניהו שווה משפט דרייפוס. לא קשה מדי קצת? מה זה? אני אוריד את זה רק בשביל... לא, התכוונתי על הטקסט, לא קשה מדי, תוריד, אבל זה בסדר. רק בשביל שנוכל לנשום, משפט דרייפוס, היו אנטישמים גדולים ששפטו אותו. ככה זה מנדלבליט ובית המשפט העליון? אני לא יכול לקרוא למנדלבליט אנטישמי. רגע, שנייה, סליחה. איתן, שהיינו פה בפרסמות, הם קראו בשם השם. שם משווים אותנו לגרמניה הנאצית. זה סיפור של יהודים מול אלה שלא רוצים את היהדות. תשים לב לזה. זה לא כזה מופרך. זה סיפור של יהודים מול יהודים. לא, זה בדיוק ההבדל. מול יהודים שלא רוצים את היהדות המסורתית, רוצים משהו אחר. זה אני מסכים. כן. כן, אז אני אומר, אני לא יכול להגיד שמי ששופטים אותו, חלילה הם אנטישמים, אני לא אגיד דבר כזה. תמשיך. אבל יש קווים מקבילים. רואים את התפירה הגסה של התיקים, אז אני מגיע הערב לכאן כדי לחזק את ראש הממשלה, ואני לא לבד. אני חייב לשאול אותך, אתה איש ליכוד, אתה איש מפלגה, אתה פעיל. למה רק שני חברי כנסת של הליכוד נמצאים פה ולא כולל המפלגה? אני לא יודע, באמת צריך כנראה להפנות את השאלות האלה. לא, אבל אתה צריך לשאול את החכים, למה הם לא פה? אז אני יכול להגיד לך שיש לפחות חבר כנסת אחד שאני פניתי אליו אישית, אני לא אגיד את שמו, והוא אמר שהוא לא יכול להגיע משיקולים של לוז, פשוט מאילוצים של לוז. כי יש לו בטח ועדות בכנסת. או חתונות. אבל כן, זה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד, ואני חושב שנוכחות כאן של חברי כנסת היא משדרת גם עוד מסר, שלא רק הפעילים עם נתניהו, אלא כשם המפלגה... איפה אתה גר? אני גר כאן במרכז העיר. אתה מאוכזב עם מספר אנשים, חוץ מחברי הכנסת? אני לא מאוכזב, מהסיבה הכי פשוטה. אני יודע שבצד שלנו אנשים אוהבים להקשיב להנחיות משרד הבריאות. אנשים בימין בדרך כלל שומרים על החוק. אני גם יכול להראות לכם, תראו, המון חברים שלי אמרו לי, אנחנו לא מגיעים כי אנחנו חוששים באמת מהקורונה. וזה כל ההבדל, חברים. זה הפגנה ראשונה מתוך כמה? אנחנו עכשיו צפויים ערב-ערב לראות פה פעילי ימין, פעילי ליכוד? אני לא יודע אם ערב-ערב, אבל כן הוקם כאן מעל שכבר ישנים, אני מבקר בו כל יום, מביאים להם... של מי? של אנשי ימין? של אנשי ימין, של ליכוד. אנשי ליכוד. אוקיי. תגיד לי, הם אלימים שם, אנשי השמאל? הם אלימים לחלוטין, חברים. הם אומרים שלא. בסדר, אוקיי. תעשו ניסוי. קחו מסכה של קריים מיניסטר, תסתובבו ביניהם ותגידו מה אתם רואים. עזבו כלי תקשורת, עזבו מצלמה, אותך כנראה שיזהו, אבל חברים, האלימות, אתם יודעים, היא מבעבת, היא באמת מבעבת. אנחנו רואים פה איזשהו משהו שאסיר עוד שנייה גולש, ותשמעו, נעשה לינץ' בשוטר, אף אחד לא שילם מחיר, זה מטורף. הם אומרים שזה שטולים של הימין, בוא נביבי הזה. ממש, גם החרדית. בוא נה, הוא שולח פה אלפי שטולים. גם החרדית, הפייק חרדית. בוא נביבי נתניהו, תפסיק עם הכסף הזה לכל השטולים. רע, השמאל לא אלים. ואם הוא אלים, זה לא הם, זה שטולים של הימין. ברור, ברור. ראינו את החרדית, ראינו את הפייק חרדית הזאת. היא גם שטולה של ביבי, ברור. ברור, כולנו, גם אנחנו שטולים. זה הצגה, זה פייק אחד גדול. הם פנו למישהו שיש לה סטודיו לריקוד, שתביא את הרקדניות שלה, שיעשו שם שמח. חברים, הכל ממומן, הכל מכסף מטונף. זה ההבדל, אנשים אצלנו הגיעו מהבית עם הדגלים שיש להם אנשים. תודה רבה לך, יישר כוח, תמשיך להיות פה, תמשיך לחזק את ראש הממשלה. תודה לכם, ערוץ 20. אני אומר לך את זה, תשים לב שאיתן לא אומר את זה, כי הוא יותר ציונות דתית, הוא יותר כאילו... הוא ממלכתי, הוא ממלכתי. הוא מאוד ממלכתי. אצלנו אומרים ממלכתי. ממלכתי, ברור גם את זה, אין לך. אתה רוצאת אותי מהציבור. אתה לא שייך אלינו. תודה רבה. אני כבר יצאתי. אתה עברת אליהם. עברת אליהם. אני חצי מזרחי, אחי. אני תמיד הייתי שם, לא שמו לב לזה. מה זה, כן. טוב, אני מביא עכשיו מישהי לחיזוק. תימניה, אם אפשר להגיד. מותר לך להגיד את זה היום? אסור להגיד תימני, אבל אסור מותר להגיד תימניה. התגעגעת? התגעגעתי מאוד, והנה אני פה איתכם. חבל שאני לא יכול להגיד אותו הדבר. קודם כל, קחי שוקולד. אני יודעת שאתה מרגיש אותו הדבר, תודה רבה. מה את אומרת? מה נשמע? אני אומרת שזה ערב...
מרגש, אתה יודע, אני רואה... למה מרגש? כי אני רואה את מה שקורה פה מאחוריי, אני רואה אנשים חדורי אמונה, חדורי אהבת ארץ ישראל, מדינת ישראל, אומרים לראש הממשלה שלהם, אנחנו מודים לך על מה שאתה עושה, הם באים מתוך אהבה, מתוך רצון לתת, לעומתם אנחנו רואים שם את ההפגנה ממול, אתה רואה, אתה יודע מה, אתה כמעט ולא רואה דגלי ישראל, אתה שומע מילות סטנה. להפך, אני ראיתי השוואה של לגרמניה הנאצית. נו, אז עוד יותר, זה עוד יותר מחדד את מה שאני אומרת. את יודעת לדבר גרמנית אגב? עדיין לא, ואני גם לא רוצה. אתה יודע לדבר גרמנית? אני בא מבית מגרמניה. אמיתי? אתה מטוניס, אני מגרמניה. רגע, שני ההורים שלך מגרמניה? לא, רק אבא שלי. אבא שלי מאיפה אבא שלך? מאזור פרנקפורט. פרנקפורט על הריין. כן. זה מערב גרמניה. אנחנו לא מתביישים בזה כל כך, אתה יודע, יהודי גרמניה... לא, יהודי גרמניה אנשים הכי חכמים שיש. אתה יודע, לא מתביישים... קצת פחות פגע אצלך, אבל שטויות. לא, היינו חכמים מאוד, עלינו לפני מלחמת העולם השנייה, לפני מה שאומר... הייתם מאוד חכמים. היינו מאוד חכמים. ואמא שלך מאיפה? אמא שלי מגבול רומניה-הונגריה. רומנים, בקיצור. פיגט. לא. גבול הונגריה. רומנים, לא, מה אתה? אף מרוקאי הוא לא שלוח, אתה יודע. וואי וואי, מה אתה עושה לי פה? בת, חברים, אני מגנה הכל, אני מגנה גם את עצמי, הרגת אותי. תגידי איילת, למה לא באים לפה יותר אנשי ימין ומגנים על ראש הממשלה שבאמת נלחם היום בשתי חזיתות, גם קוראים דברים מדהימים באיראן וגם נאבקים בקורונה? נכון, לא תמיד יש הצלחות, אבל אף אחד לא מבין את הנגיף הזה באמת. למה לא באים לפה עוד אנשי ימין? אני רוצה להגיד לך כך, תקשיב שמעון, אנשי ימין באים להצביע בקלפי. לאנשי ימין כעיקרון, לא, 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 שנייה, זה מספיק? יש, לא, זה לא מספיק, ועובדה שאנחנו ראינו את זה במערכות הבחירות האחרונות. לאנשי ימין אין כסף ואין מימון, כמו שיש לחברים שנמצאים פה. אז איפה חברי כנסת של הימין? מה? להם יש כסף ויש להם מימון. אתה יודע מה? רגע, רגע, את לא היינו שמת לב, זו הייתה שאלת קריש. ברור, ברור, ברור. קיבלת צביטה? כבר קיבלתי. יפה. ואני גם מענה. לא, יש להם גם מימון, קשר עם הציבור. אין שום קשר. הם יכולים להכיר פה. אנחנו מדברים. כמו עוד אנשים. לא, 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 איתן, אנחנו מדברים, אתה מדבר על הקהל. אתה לא מדבר על נציגי ציבור. אתה לא רואה גם שם נציגי ציבור. אנחנו מדברים על עם ישראל. עם ישראל של הימין עובד כרגע. לעם ישראל של הימין אין אוטובוסים שמחכים כדי להביא אותם. הילד, הם אומרים שהם לא אלימים. אני אסביר, אני אתן לה... אתה יודע... אני אחלוך עליך, זה לא עניין של כסף. איתן. לימין טוב מדי. הימין התרגל. הימין סבר? הימין סבר, הימין לא טוב מדי. הם כועסים. הם כועסים. רוצים שלטון. הם רוצים החלפת שלטון. אלה בטוחים. לא הם. הם הטובים. זה כמו שהילד שמאחר לכיתה, הילד שבכיתה כועסים עליו איפה כולם, למה הם לא הגיעו. אבל השאר הימין... איתן, איתן, אתה יודע מה הכוח הכי מניע בעולם? זה כוח של שנאה. זה כוח של הסתה. הם באים מהמקום הזה. האנשים מהימין... את לא מאמינה לכעס שלהם? לא, אני לא מאמינה לכעס שלהם. אתה יודע למה? תגידי, את עושה סחוג באופן טבעי? אני עושה סחוג, ואני עושה חילבה, ואני עושה אימא שלי. זה גזעני אם אני מבקשת את זה כזה דבר או שזה? כי אני מתה לא אוכל תימני. בוא נסכם דבר כזה. הוא אומר את זה לכל עדה דרך. לא, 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 לא. לא נכון. לא נכון. בוא נסכם דבר כזה. לא נכון. סחוג ואוכל תימני אני מתה לו. שמעון. גם אוכל צפון אפריקאי. סליחה, כן. שמעון. אמא, אל תיפגעי, אני מתה לו קוסקוס. מרי קלין, מרי קלין. ככה זה יעזור. כן. אתה יודע, קודם כל, שאני עוזבת אותך עכשיו לאיזה חודש, חודש וכך. למה את עוזבת אותי לחודש? אני עוזבת אותך. למה? אני עוזבת אותך ואתה תצטרך לחכות לי, אבל... אני לא בטוח שאני אחכה לך. אז אתה חכה לי? מה תעשי לי אם אני לא אחכה לך? אני מוכן לחכות לך אם את מביאה לפה סחוג. אז אוקיי, אני מציעה לך דבר יותר טוב. מה דעתך? נו. ארוחה אסלית תימנית עם חילבה, מרק, בשר, עוף, מיטות. מרק עצם כמו שצריך? מה שאתה רוצה. אמא שרה תהיה מוכנה. את עושה? אני אעזור לאמא שלי, מבטיחה. הבנת מה זה התימניות של היום? אמא שרה תהיה מוכנה. יש ילד, אמא שרה תהיה מוכנה. מה הולך פה? חשבתי שאני רוצה השקעה שלך. הנה מוסי העורך שלנו, היא תימניה. היא משקיעה. היא עושה אוכל, היא מפנקת את המשדרת המגיש. ככה צריך להיות. לאו דווקא תימניות, גם תימנים. אי אפשר עליו. סליחה, סליחה, סליחה. אי אפשר עליו. שמעון ריקלין. בעוד כחודש קצת, בעזרת השם, אתה מוזמן לארוחה תימנית, אז בתנאי שאתה מחכה לי. סגור. אני אחכה לך. מה קרה? צריך לסיים? טוב, איילת עמרם, קודם כל, את נוסעת לארצות הברית, תיסעי בשלום ותחזרי בשלום. תודה רבה. ושיהיה לך בהצלחה, תחזרי בריאה, תחזרי בריאה. אנחנו נמשיך לשמור פה על ארץ ישראל, ונמשיך לשמור על ראש הממשלה נתניהו, איתן זליגר, הקריש, אתם לא יודעים אבל הוא קריש. תודה רבה לך, ערב טוב. אחלה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. שרה בק מיד אחרינו, היא משדרת מגוש עציון. אני ביום ראשון אהיה בניצן, במשדר מיוחד. ריקלין, ריקלין, ריקלין. בסחר גוש קטיף שהיה. אתה איתי? אם ניתן לאנשים האלה להתפרע, אנחנו יכולים לאבד עוד דברים. עד כאן, ריקלין ושוט, אומרים לכם ערב טוב, ממעון ראש הממשלה המצוין שלנו, מירושלים. להתראות.